שלום חברים, אלו הימים הכי קשים שאני זוכר בארצנו היקרה. קשה להתנתק מהמחשבות והחדשות הבלתי פוסקות ולראות איזה סרט או סדרה בכיף שלנו. עם זאת, לגיימינג בעיניי יש יכולת להגיע גם בזמנים מלחיצים וקודרים. להעסיק קצת את העיניים והידיים בזמן שהראש חושב על החברים ועל המדינה. אז למרות שהיה קצת מוזר כרגע לשחק ולסקר משחק שרוב הדמויות בו דוברות ערבית, היה חשוב לי בכל זאת לספק לכם ביקורת למשחק החדש של יוביסופט בסדרת אסאסינס קריד הפופולרית. בואו נתחיל. מאז שאסאסינס קריד אודיסי יצא ב-2017, מעריצי הסדרה דרשו מיוביסופט לחזור לגיימפליי הקלאסי של המשחקים המוקדמים. התגנבות, חיסול במחשכים, בלי עולמות פתוחים אינסופיים, בלי מערכות RPG מורכבות. אחרי רצף משחקים שהתמקדו באקשן RPG על חשבון הסטלף, יוביסופט החליטה שהגיע הזמן לענות לקריאה. והתוצאה, אסאסינס קריד מיראז', משחק ההתנגשות החדש בסדרה שהחזיר את המשחקיות הקלאסית ונתן לה ספיד מודרני. על הנייר מדובר בחלום שהתגשם עבור המעריצים הוותיקים. במיראז' ניכנס לנעליו של בסים, גנב רחוב עם יכולות הריגה מרשימות. תחשבו אלאדין רק עם יותר דם ופחות שטיחים מועפפים וקופים, שמוצא את עצמו מגויס לארגון האנשים החבויים בבגדד, ומצטרף למשימתם לחסל את אנשי מסדר העתיקים המסתורי. בקיצר, אסאסינס נגד טמפלרים בנועל. מיראז' פותח במקור כ-DLC למשחק האחרון בסדרה, ולהלה, והוא בסים אגב הופיע בתפקיד צדדי, אך ההרחבה הלכה וגדלה, ולבסוף הוחלט להפוך את סיפור הרקע של בסים למשחק מלא שעומד בפני עצמו, ולמכור אותו ב$20 פחות ממחיר מלא. אז איך המשחק? תלוי את מי אתם שואלים. אלו שמתגעגעים לאווירת המתנקש הטוב בעולם של המשחקים הראשונים, ירגישו ממש בבית עם מיראז'. ההתגנבות במשחק נגישה ומגוונת, יכולות הפרקור של גיבורנו חלקות כמו במשחקי אסאסינס מודרניים, ובמקום להסתער לעבר אויבים ללא מחשבה, כל מיקום אליו נגיע יהפוך לפאזל בו נצטרך לחשוב כיצד אנחנו מגיעים למטרה, מבלי לעורר את חמתם של גדודי החיילים באזור. במהלך המשחק, ארסנל יכולות ההתנגשות שלנו יקבל כמובן מספר חיזוקים. בבתי המחסה השונים של הארגון נוכל לרכוש ולשדרג אביזרים שימושיים לניטרול אפקטיבי מרחוק, כמו רימוני עשן, מוקשים, פצצות רעש וחצים ממולאים בסם הרדמה. בנוסף ניתן לשדרג את דמותנו עם 3 עצי יכולות, המחולקים להריגה, התניידות ואביזרים, כשלכל אחד מהם 7 סקילים שונים שניתן ללמוד בתמורה לנקודות הניסיון שנצבור מקווסטים והתקדמות בעלילה הראשית. רשימת היכולות והשדרוגים במיראז' מצומצמת יחסית בהשוואה למשחקים שיצאו מאז אוריג'ינס, וזה לא במקרה. המטרה של המשחק הוא להרגיש כמו המשחקים המוקדמים אחרי הכל. ובמקרה שפישלתם וזוהיתם על ידי האויב, אל תחשבו שתוכלו להילחם את דרככם לסיום המשימה בקלות. בסים הוא מתנקש, לא אל מלחמה ויקינגי, אין לו גרזן ענקי או תנועות לחימה אקרובטיות, והקומבט במיראז' מסתכם בעיקר בהתחמקות ועדיפה מתוזמנת היטב של מתקפות האויבים, עם סכין המתנקש הסודית שלנו והתקפה זהירה עם החרב עד שמד הבריאות של האויב נעלם. ברגע שנעמוד מול 3-4 אויבים, וזה יקרה כמעט בכל פעם שנתאפס, קרוב לוודאי שנמצא את עצמנו נחבטים מצד לצד על ידי מספר אויבים, בלי יכולת לתזמן מתקפות כראוי, ובמקרים כאלה עדיף פשוט לזרוק רימון עשן ולרוץ להסתתר בערימת החציר הקרובה עד שהמהומה תירגע. בכל פעם שנתאפס בזמן כעסות או שוטטות באזורים אסורים, מד המבוקש שלנו יעלה, ובדומה ל-GTA, ככל שהוא יותר גבוה, כך יותר חיילים יחפשו אותנו אקטיבית. ניתן להוריד את רמת המבוקשות על ידי הסרת מודעות ה-Wanted שלנו ברחבי העיר. בקיצור, מומלץ לרצוח בשושו. בדומה ללחימה, גם העולם במיראז' ממוקד וקומפקטי בהפרש מעולמות המשחקים האחרונים. במקום מפת עולם ענקית עם מיליון סימני שאלה, האזור הראשי בו נבלה היא העיר בגדד והמדבריות שסביבה. בגדד עצמה יפה ומפורטת כמיטב המסורת של משחקי אסאסינס קריד. ואפילו מכילה מספר NPCs דוברי עברית שיבואו בטוב למי שחסרה לו קצת תחושת שייכות. תפסיק יא ממזר! ישראליות מכל טוב. את רוב זמננו נעביר בקפיצה בין גגות העיר הססגונית, כשסביבנו רחובות עמוסים, סמטאות דחוסות ומיקומים היסטוריים.
בעוד שעיצוב העיר והעולם מרשימים, ההתניידות והפרקור במשחק לא תמיד עבדו כמו שקיוויתי, ובמקרים רבים מצאתי את עצמי נאבק בשליטה כשניסיתי לטפס ולחקור באזורים היותר דחוסים בבגדד. כשנרצה לנוח קצת מהעלילה, נוכל לעשות משימות צדדיות או לחפש אוצרות חבויים על מנת לפתוח שריונות ונשקים חדשים. אפשר גם להשתמש בנץ הפרטי שלנו כדי להשקיף על העיר מלמעלה ולסמן אויבים או אוצרות, אך עדיין מצאתי את עצמי פעמים רבות רץ הלוך וחזור בניסיון למצוא תיבת אוצר שפספסתי איפשהו בעיר הענקית, עד שלבסוף הרמתי ידיים. שאר המפה, שבגדד מהווה בערך שליש ממנה, לא מכילה יותר מדי אטרקציות. יש יישובים ומבצרים פה ושם, אבל מעבר לתירוץ לבהות בגמל החתיך שלנו, השטחים מחוץ לבגדד לא מוסיפים יותר מדי למשחק. עלילת המשחק אותי אישית לא תפסה, אבל להגנתו אגיד שגם במשחקים הקודמים העלילה לא הייתה הדבר שתפס אותי. מה שכן, הופתעתי שהפעם לא חזרנו אפילו לרגע לעולם המודרני. מה שעוד יותר חיזק בי את התחושה שבעוד שמיראז' מציע כמות תוכן מכובדת ועומד בעד עצמו, הוא יותר קרוב להרפתקה צדדית מושקעת מאשר למשחקי הדגל הבומבסטיים כמו אוריג'ינס, ולהלה או בלק פלאג. סוג של אסאסינס קריד דיאט. לסיכום, מאז שאסאסינס קריד אוריג'ינס יצא, הרבה ממעריצי הסדרה התלוננו שהמשחקים המודרניים מנופחים מדי והתרחקו מהקסם המקורי שגרם להם להתאהב בסדרה. אז הנה, ביקשתם, קיבלתם. מיראז' הוא אסאסינס קריד קלאסיק עם מספר שיפורים מודרניים שנלקחו מהמשחקים האחרונים, ששם את הדגש חזרה על התגנבות מחושבת במקום מערכות RPG ולחימה פייס טו פייס. אנג'וי! אך אם אתם, כמוני, דווקא חיבבתם את המשחקים האחרונים, למרות הכמויות הגבוהות של תוכן משעמם או חזרתי, ונהניתם לחקור את מפת העולם הענקית המכילה הרבה יותר מדי סימני שאלה, ייתכן וגם אתם תראו במיראז' משחק שעושה 2 צעדים אחורה על כל צעד קדימה. אסאסינס קריד מיראז' הוא בעיניי כמו סוג של חטיף קליל וטעים שממלא זמנית את הבטן בזמן ההמתנה לסעודה לה אנחנו באמת מצפים. אסאסינס קריד רד שסוף סוף ייקח אותנו למחוזות יפן וצפוי להגיע במהלך השנה הבאה. הציון שלי למיראז' 70 מכל בסדר. ועכשיו תורכם חברים, מה אתם חושבים על אסאסינס קריד מיראז'? האם אתם גם מאלו שמשום מה חושבים שאודיסי משחק נוראי? כתבו לי בתגובות, והכי חשוב, שמרו על עצמכם חברים והרימו ראש זקוף, כי המלחמה הנוראית הזאת בסוף תסתיים בימים יפים רבים והרבה משחקים אדירים עוד לפנינו. נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים.